אני עושה לכם קליפ. פעם ראשונה שאני עושה את זה. אתם מכירים את השיר הזה? Listen to your heart. וזה מה שאני עושה בשנים האחרונות. אני רוצה להראות לכם איפה גרתי בשנתיים האחרונות, שתוכלו להבין בערך. לא יודעת למה אני עושה את זה, אבל זה המטבחון, זה השולחן, זאת המכתבה המקסימה, כן, אלה אמיתות. מדהים. זה הכל. זה כל מה שיש פה. כן. ויש חצר. איזה סנבור. פה גרנו בקיץ שעבר. החצר המקסימה הזאת. ויש גם את המרפסת. שעכשיו מלאה בארגזים. מלמעלה עד למטה. פה ישבתי ימים כלילות. בחורף הגשם טפטף. ממש פה בצד. כאן. ואני ישבתי עם תנור צמוד לרגליים. וכתבתי. אבל בעיקר הקשבתי ללב. וזה לא משנה הגודל של הבית. זה לא משנה איפה נמצאים. מה שחשוב זה באמת ללכת עם הלב. ולעשות את מה שמרגיש נכון. ובמקום הקטנצ'יק הזה עשיתי כל כך הרבה והגשמתי ומימשתי שאני לא יכולה אפילו לתאר את ההרגשה הזאת. אז זהו, אני רק אתן לכם עוד לשמוע את השיר. את השאר תקראו בטקסט, כי מה לעשות שבכתיבה אני יותר טובה. זהו, תזכרו להקשיב ללב. ביי.